למה עשית את זה? כי בא לי. טוב, לפחות אני ידיים הרבה יותר גבוהה ממך. לא, אני יותר גבוה ממך. לא נכון. לא משנה, שמעת על הבבוקה החדשה? היי בבוקה! היי חבר'ה, שמעתם על הבבוקה הרבה יותר טובה שלי מבזוקה? היא טעימה רצח. אומייגאד, כן, זה כל כך טעים. הבבוקה שלך הרבה פחות טעימה מהבזוקה שלי. ואת נמוכה דרך אגב. לא נכון, אני הרבה יותר גבוהה ממך. שתקו שתיכם, אני הרבה יותר גבוהה ממכם. לא נכון, אני הרבה יותר גבוה משניכם ביחד. טנקי ואני הולכים לברלין. אוי לא, שמעתם את זה? פג'ו! פעם! פג'ו! פעם! פג'ו! פעם! פלוטו! צ'אנקי! סורי, זה היה פלוטו. צ'או פאו פאו צ'או פאו פאו צ'או פאו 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 וואף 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 וואף